שנקרא להם, כי למרות שיש כסף יש הרבה אנשים עניים. נפשי עכשיו מעונה, עכשיו מעונה, עכשיו מעונה, עכשיו מעונה. במקום במדים שנקרא לו הבית, המורים נפרדים שיהיה יותר טוב, אבל הבית שלי הוא נמצא בין רחוב לרחוב. במקום במפחיד שנקרא לו הבית, בן אדם שם שותה בקבוק אחרי בקבוק. הבן אדם הזה הוא האבא שלי בדיוק. אולי עכשיו מעונה, עכשיו מעונה, עכשיו מעונה, עכשיו מעונה. רוצים שינוי! רוצים שינוי! רוצים שינוי!